טוב, אנחנו ממשיכים לטייל בשדרות רוטשילד. פעם שעברה בסרט הקודם היה לגבי שדרות רוטשילד בלילה. עבר כבר שבוע מאז והרבה מאוד גם התקדם לגבי המחאה. אם אתם מעוניינים להתעדכן בכל מה שקורה למחאה, אז המקום הטוב ביותר להתחיל בו כמובן האתר של המחאה j14.org. מעבר לכך, התרחשו כמה דברים חדשים בשבוע האחרון. נפתחו מספר אתרים חדשים של המחאה. אתר אחד נועד לאפשר להעלות רעיונות שנוגעים איך לשפר את המצב החברתי. אתר נוסף מאפשר להקל על תקשורת בנוגע לפעולות אפקטיביות. אתם מעוניינים להרים איזושהי פעולה, יש עכשיו אתר שיעזור לכם לעשות את זה. את כל האתרים האלה תוכלו למצוא ב-j14.org בחלק התחתון. כל מיני קישורים. אחד הקישורים שלדעתי הוא החשוב ביותר הוא לקבוצות הפייסבוק של המאחזים השונים, מעלים שונים. לחלק גדול מהקבוצות, מהמעלים יש קבוצה, אתם יכולים להיכנס פנימה, לראות מה חסר להם, לקבל עדכונים שוטפים. יש שם סרטים שלא לא תמיד מגיעים אל הידע הכללי, למרות שחלקם ממש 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 נחמדים וטובים. השבוע, לפחות לפי השמועות, כנראה לא תהיה הפגנה כלל בתל אביב, אלא היו הפגנות קטנות, לא קטנות, יהיו הפגנות בכל רחבי הארץ. עוד מקום שמאוד כדאי להתעדכן בו לגבי מה שקורה זה הטוויטר. בטוויטר קיימים שתי תגיות, כך שאם תכנסו לטוויטר שלכם ותחפשו J14 תוכלו לקבל עדכונים שוטפים. עוד דבר שנעשה השבוע זה האפשרות לשלוח אס-אמסים אל הטוויטר ב-J14 מובייל. מה שזה מאפשר זה שאם אתם נמצאים בהפגנה ואתם רוצים לעדכן בדיוק הרשתות קרסו, יש סיכוי יותר טוב שתוכלו לשלוח באמצעות אס-אמס. אם אתם נמצאים במאהל ופתאום המשטרה מגיעה, אתם לא צריכים יותר מאשר אס-אמס שמור, לשגר אותו בשתי שניות אל המספר וכולם יוכלו לדעת מזה. כמו שאתם הספקתם לראות, היקף המעלים לא קטן, נהפוך הוא, יש עדיין הרבה מאוד תחושה של רצון בציבור לתרום ולשפר. כל אחד עושה מה שהוא יכול. אפשר גם לתרום כסף לכל מיני הוצאות של המחאה, יש לזה קישור מהאתר. בכל מקרה, יש עכשיו את הצוותים שהממשלה הקימה. אני אישית ממש לא מאמין לביבי, אבל זו בעיה שלי כנראה. אבל מעבר לזה, מוקם גם צוות על ידי אנשי המעל עצמו, שכולל אקדמיה. מה שמעניין בכל מקרה זאת היא התגובה של ביבי, שהיא מאוד מזכירה את התגובה של שיטרית בכל מה שנגע לחוק המאגר הביומטרי. במקום לנסות להקשיב ולבוא לקראת המחאה ולנסות למצוא איזה שהם אלמנטים שבהם אפשר יהיה להראות לפחות שיתוף פעולה או איזושהי התקרבות, ביבי מתייחס לנושא בהתנסות רגילה. כך היה גם עם שיטרית. שיטרית התנסה מאוד על הניסיון שלנו להביע התנגדות לחוק המאגר הביומטרי, וכתוצאה מכך ההתנגדות רק הלכה וגברה. אני משער שגם ההתנגדות לביבי בעקבות המעשים שלו תלך ותגבר. אני רואה שפה משום מה חסמו את הרחוב, אז בזה כנראה נגמר הסרטון שלנו. תודה, ביי.